את לא היית שלי אף פעם, את לא רואה אותי פרויקט. אני רואה אותך יפה ואת בורחה ואני מת. את יוצאת ואת רוקדת ברחובות שלי שקט. אני איתך כל החיים שלי, מה עוד אפשר לתת? ואין טבעת ונעשה שבת, ואת אישה של פעם, את אני בבת, ואת מלאך עצוב והכל את יודעת, ואת מלכת הדור אבל זה דור שבת. ואם נאמר אמת אז את כפויה טובה, ואם כבוד היה גשם אז את רטובה. נתתי לך עולם, נתתי לך עולם, שכל המילים בעולם לא הספיקו. היינו עושים אהבה, זורק את הבגדים, את העניבה, תגידי לי איפה את אני באה. שכל השירים בעולם לא הספיקו, הייתי מוצא נחמה, רוקד עם עצמי, שותה את הבא. עוד כמה רגעים זה מה שנשאר.